הגמרא עכשיו מספר שבמי הורדוס, אתה יודע הרי שהורדוס סתר את הבניין של עזרא, כרא שהוא אומר, הוא בנה בניין יפה ממנו. זאת אומרת, הוא ממש הרס את כל הבית השני. בית השני, ושיפץ את זה, עשה יפה. אז זה כבר בית שלישי כזה. ומה אומרת הגמרא? מישהו לראה את הבית. כן, לא ראה בית יפה מימיו. זה היה נורא יפה, אבל תראה איך שהם עבדו, איך שהקדוש ברוך הוא רצה. שהיו עוסקים בבית המקדש, והיו יודק שומע בלילה, ביום עובדים לא יורד גשם, לא למוחום, נשבה רוח, ונספז רועובים, וזורחו החמו, שיכולו להספיק. ויוצאו הום למלאכתו, ויודו שמלאכת שמיים בידיהם. הם ידעו שהשם עוזר להם. מתי יורד גשם? גשם צריכים שיהיה אוכל. צריכים גשם. אבל מתי ירד הגשם? בלילה, ביום, בבוקר, הולכים לעבודה רגיל. אתה רואה מה שהולך כאן? זה מה שאני אומר, זה רואים שהגשם יורד בזמן. הוא יורד משום בלילה, לא מוכר כן? יוצאו למלאכתו. רגיל, רגיל. זהו. קיצור, אז גשם בלילה זה ברוכה. אם רק בלילה ולא ביום, זה ברוכה. למה זמן אנחנו הולכים? כי הם נסעתו. אתה קודש מהרובי. סתום? אני לא יודע אם גם את החיצונים זה או שרק את הפנימי אולי הוא עשה שיפוץ. ממש הרס את כל האבנים? סוסר, ממש סתר את הכל. סוסר בין דעזרה הוא בונו בינין יופי ממנו. כן, אני אמור אומרת שהוא שלח שליח, אם סתרת אל תסתור. כן, אני אמור אומר, כן. שמה שהוא סתר? סתר. כן, לבוא בבעצר דו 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 דו, כך כתוב שם. נכון. ביי. ביי זה...